עידן, ילד רגיל, מקובל בכיתה ואוהב הרפתקאות. אפרים, אוהב לשחק כדורגל ובמחשב בשעות הפנאי. אורה, ואנחנו חבורה, חובבת פרטי אימה. תקשיבו, לא מזמן מצאנו מנהרה בירושלים, ומאז זה נהיה המחבוא הסודי שלנו. מה את מגלה? חבר'ה, אתם באים למנהרה? או, גם אז? זה סוד שלנו. ובמילה יכולנו לקרוא על זה בספר. הלכנו. נכנסנו. מי אתם? סתם, ילדים מירושלים. ירושלים? איך הגעתם לפה? שקרנים. אנחנו מטיילים בזמן. תראו לנו הוכחות אתם סתם מטיילים בזמן. אין לנו הוכחות, אנחנו ילדים. הבאתי עיתון. ערב בנות, מה? הזמן הירוק. גיליון מספר 1047-2013? איך כבר בשנה הזאת? סובב כנרת, 15,000 רוכבים גישו בשבת האחרונה בדור אלון סובב כנרת. כנרת? זה לא גם בארץ ישראל? הם באמת מציון, ארץ הקודש. מה? בארץ ישראל יש מדינה? ברור, מדינה ענקית, יפה, חזקה. לא הגזמת? טוב, אולי לא ענקית, אבל חזקה. אתם יודעים לאן הגעתם? כן, לעליית גג בעיר ורשה, בית מספר 42. שם קיבלנו את המכונה. אתם יהודים? כן, אז תתחבאו, הגרמנים באים. הם באים מעלת הרחוב. מישהו יודע באיזה שנה אנחנו? 1943. ליה? אני שנה ולא מספר. אני המפקד של מרד גבעת ורשה, מרדכי אנילביץ'. אני לא מאמינה, אני מעריצה אותך, את כולכם, שהתקוממתם נגד הנאצים. כל הלילה הסתתרנו במרתף והכרנו את אנילביץ' ואנשיו, באמת אנשים נהדרים. באותו הלילה, הגרמנים לא תפסו חבורת המורדים. עזרנו להם לשמן את האקדחים ולארוז אוכל. לקראת בוקר פרץ מרד גטו ורשה. רגע, איך קוראים לכם? דן, אפרים. אורה, חנה. תביאו בבקשה בספר. לא נספר לכם מה קרה בהמשך. אבל תוכלו לקרוא על זה בספר, קבוצת מנהרת הזמן, מרד גטו ורשה. תודה.